השחקן עמוס תמם מסכם שנה שבה כיכב בטלוויזיה ובקולנוע, אבל בעיקר בתיאטרון, למה הוא מעדיף את האולם האינטימי על פני המסך הגדול? מוקדם יותר שוחחנו איתו. שלום, שלום. אנחנו תופסים אותך רגע לפני שאתה עולה לבמה בהצגה אוטלו. זאת הייתה שנה מאוד עמוסה מבחינתך. כן, שנה עמוסה ומבורכת. בתעשייה יש לך שם של אחד שמאוד מתמסר לתיאטרון. זה נכון. התיאטרון זה הבית שלי. יש משהו בעבודה יומיומית, בלפגוש את הקהל ערב ערב, להרגיש אותו, לחוש אותו, לשמוע אותו מגיב, אם בצחוק ואם מפנים דברים, אבל לפעמים זה גם הרבה יותר חזק מצחוק. אבל התהילה הגדולה מגיעה מהטלוויזיה והקולנוע, וגם הכסף הגדול. כן, לא יודע, את יודעת, זה מין מקצוע כזה שמצד אחד אתה, כן, כמובן צריך לחשוב על פרנסה, מצד שני, ברוך השם, טפו טפו, אין לי תלונות. זה נכון שהתהילה מגיעה מהדברים המצולמים, מהטלוויזיה, ועכשיו גם שנפתחנו לעולם, אז סתם לצורך העניין, לא מזמן יצאה הסדרה אלי, על המרגל, על אלי כהן, זכרו לברכה, וזה מדהים איך רק לא מזמן שיחקתי בתפקיד ראשי ב-YES, במדובב, וכולם היו עוצרים אותי ברחוב על זה, ואני כבר איזה חודש, אף אחד לא זוכר, וכולם מדברים על אלי, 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 אלי. וכשפוגשים אותך ברחוב, אז כמו שאתה אומר, זה רק אלי, אני מניחה שעל אוטלו פחות מדברים איתך, או שאולי גם מזכירים את מה קשור מתחילת הקריירה, או שממש הרחקתי. מה קשור, ממש הרחקת, כמעט ולא מדברים איתי על זה. אוטלו דווקא, תתפלי, לתיאטרון יש המון המון כוח. המון אנשים באים לראות תיאטרון, אנחנו, אוטלו זאת הצגה שייקספירית, אבל היא כבר עברה לדעתי את ה-130 או 140 הצגות. אנחנו כבר מופיעים באולם הגדול פה בקאמרי, התחלנו באולם השני בגודלו, ועכשיו כל הזמן אומרים לי שתפקיד חיי זה אוטלו, אז יש הרבה כוח לתיאטרון. ושוב, כמו שאמרתי קודם, בתיאטרון הפידבק הוא ברור ומיידי, וגם לקהל אני חושב, אין להם זמן לעצור, להביא משהו המקרר, הם נכנסים לתוך חוויה, הם עולים על טיסה של שעה וחצי, שעתיים, ואם זה עובד, אז הפידבק של זה הוא מאוד מאוד חזק. באמת, אנשים יכולים לפגוש אותי ואני מרגיש כאילו הייתי בברית שלהם. גם בהצגה הקרוב יותר אתה משחק, גם בישמעאליה, שלוש הצגות נכון. במקביל. נכון, קרוב יותר זאת ההצגה האחרונה, הצגה יחסית חדשה שעלתה בסוף יוני. מחזה מאוד חזק על הגיל שלי, על בני 40 בערך, על הקושי להיות בזוגיות, על הקושי בלשמר או בכלל לייצר אינטימיות, על הקושי בלפגוש את עצמך, אני חושב. עמוס תמם, תודה לך. תודה, תודה רבה. מה קרה כשמנחם הורוביץ לקח את שמעון בוסקילה לאכול אוכל מרוקאי? 20 שניות וחוזרים.